הדיבר האחרון, לא תחמוד אשת רעך. יש? יש. הכל בסדר? כן. אפשר ללכת לאכול צהריים? מה יש לאכול היום? משה בטבעה. אפשר יום אחד בלי הבדיחה הזאת? תודה. יאללה, אנחנו. יאללה, בוא נאכל משהו. רגע, פליצה. בריון. אני ביקשתי ממך לא לקרוא לי ככה ליד העם, נכון? בסדר, תגיד, לא נראה לך משהו מוזר בדיברות האלה? מה, זה שזה נראה כמו תחת? לא, לא זה. אתה יודע, נו, לא תרצח, לא תגנוב. נו? מה אם לא תאנוס? אה, לא היה? היה משהו דומה, לא איזה, לא תאנוס את אביך ואת אמך, לא תאנוס גדי בחלב אמו, לא היה? לא. לא היה שום דבר על אונס. נו, בסדר, אז אין בעיה. קחי את הדיברות, תוסיפי מה שאת רוצה, יש לך כתב יפה. פליצה, תאסוף את כולם בחזרה ותגיד להם שאלוהים אמר. נו, באמת, מירי, באמת. זה לא יכול לחכות. לא, זה לא יכול לחכות. למה זה לא יכול לחכות? הבנתי, בסדר. כולם לחזור בבקשה, יש לי עוד משהו קטן להגיד לכם, בואו, בואו. רוצים לאכול. שקט, הקשבה אליי עוד רגע, זוכרים את עשרת דיברות האלה? נו. אז יש עוד אחד, לא תאנוס, סבבה שכל אחד יוסיף אצלו, יופי. מה זה לא תאנוס? תגיד לי מה זה... שקט, לסתום את הפה, פשוט לא לאנוס. מה אם היא לבושה עם מחשוף, זה נחשב אונס? אונס. אונס. ואם היא לא בהכרה? ברור שזה אונס. ברור שזה אונס. אפשר להמשיך? ואם היא מתה? גם אם היא מתה, זה עדיין אונס. אז פשוט לא לאנוס, בסדר? ומה אם היא אומרת לא, ואני לא מבין למה היא מתכוונת? לא. אני לא מבין למה אתה מתכוון. לא, זה עם של קקות. מה אני אומר לך כל הזמן? רגע, רגע, רגע. ומה אם זאת מישהי שכבר יצאנו בעבר כמה וכמה פעמים, כן? וכבר שכבנו בעבר, ועכשיו אנחנו רק ידידים, והיא באה אליי הביתה בקטע של ידידים, וישנו קצת, ונרדמנו באותה מיטה, והיא עשתה לי סימן כזה שיש מצב, ואז אנסתי אותה. זה אונס? תגידו לי, מה יש לכם? מה קרה? אסור לאנוס. לא שאלו אתכם אם אתם רוצים, אמרו לכם אסור לאנוס. לא אם עשתה טיזינג, לא אם יצאתם פעם, לא אם ראית אותה ערומה. אסור לאנוס, מה לא ברור? תודה רבה. אלא אם אתה קצין. מה? לא. מה לא? מה לא? עכשיו גם לא קצין? די, נו, מה זה? שינו את כל החוקים ולא אמרו לנו. הרגע קיבלת את החוקים, הרגע. טוב, תקשיבו, אין לי בעיה, אתם רוצים לשנות את החוקים, תעלו אתם לאר זיבי הזה. פחות לא הייתי חוזר עם לוחות בצורה של תחת. תראה איזה רעיון בא לי. צריך להמציא איזה מילת קוד שאז נשמע, נדע אם זה אונס או לא אונס. נכון, רעיון מצוין. אני אומר... אם הגבר צועק אונס, זה אונס. משה! מירי, את רואה, זה נושא מורכב, אי אפשר לפתור אותו ביום אחד. לא, משה, זה נושא מאוד מאוד חשוב, וצריך לפתור אותו, וחשוב שכולם יבינו מה זה אונס. אני מבטיח לך שאני אטפל בזה. אתה מבטיח? דבר ראשון, איך שאני נכנס לארץ המובטחת, מילה של פליצה. טוב, יאללה, בואי.